אהלן חברים, אתם מצטרפים אלינו לאצטדיון רמת גן שבנתניה, פורטוגל מול ישראל. פורטוגל תפתח עם דני עמוס בשער, בהגנה זבידת, ג'אבר, בקישור, רונלדו, קניקובסקי ואירן לוי. ובהתקפה, אלי פושטיגה ואחמד סבא. יואו, זה גול! לוגו מלמד הפורטוגלי, עושה 1-0 לפורטוגל שבנתניה. מהלך יפה עכשיו מצד ימין ברחבה, בצ'יראי מקבל את הכדור! 1-1! כאן ביצרון היפהפה של הפועל רעננה. רגע, עכשיו רונלדו קניקובסקי ברחבה, חיקוי מושלם למהלך של שפונגין, פושטיגה! 3-2! יואו! מה זה פושטיגה זה? מה זה פושטיגה? מי לימד אתם לעשות את הפושטיגה הזאת ברחבה? מי מאמן שלהם? מה זה? מי זה אלי גוטמן? אנחנו נדבר פרשו לכל כדור, מה זה דבר הזה? מי הוא? מה זה פושטיגה הזו? מה זה שלמה, לאן אתה הולך? מה לאן אני הולך? להכין שיפודים, יום עצמאות, אין לי כוח לראות את זה, ג'ימי שיפודי. ערב טוב לכם, כאן מאצטדיון הקנגורו שבאוסטרליה, אבל רגע, שימו לב לשחקן העולה של נבחרת ישראל עם רעמת הקסקסיה, ג'רומו חניה! זה מה שהוא עושה! זה מה שהוא עושה! ג'רומו חניה! מי היה מאמין? שער שכל כולו, שמפו פנטניה! ערב טוב, מוטי. אני לא מוטי, ג'ימי. המבוקה הזה! אבל ג'ימי, מבוקה עוד לא נולד. תינוק קשה, מוטי, תינוק קשה. שלום וברוכים הבאים למוקדמות המונדיאל של הליגה האירופית בליגת האומות. ישראל מול אוסטריה. 40,000 צופים פוחזים, נלהבים ומלאי גזוז בברידים. אותי מאהבה מרובה על השחקנים. רגע, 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 מונה סוחנה מקבל את הכדור, מונה סוחנה! כן! 1-0 ישראל! אין מבוקה כזה? אהלן, אתם מצטרפים אלינו למשחק המרתק, ישראל מול אוסטריה. שימו לב שישראל עולה בהרכב עם מלא מלא ותיקים, וזה אומר שיש ותיקים בהרכב, כי זה הרכב של ותיקים. ואני רוצה להביא אתכם שישימו לי רק בקונטרול את המהלך של השער הרביעי של האווירון, הלו הוא אלון מזרחי, בואו נשמע את השער קודם. ואתם מצטרפים אלינו כאן באצטדיון בשכונת התקווה. אבוקסיס עכשיו, אבוקסיס עם הכדור, מריץ את מזרחי, מזרחי יכול לעשות הרביעי. בפנים! זה לא צפון! זה לא דרום! זה אלון מזרחי אווירון! חלוץ קולוסלי! שיה תחזיק אותי! איפה? אין לי זמן! יש לי גולדסטאר! כן, אבל רע, שים לב שבמהלך השער הרביעי גם האווירון וגם ברקוביץ' מתחילים לעשות סללומים של מטוסים ברחבה, למרות שבמפורש משרד הבריאות קבע כי אסור לטוס. אני מקווה שהגורמים המתאימים יטפלו בנושא שלמה. אז מי נתן לו הורה לטוס ככה? מי? רגע, זה אני! זה אני! אז מותר לו, זה אני! אבל שלמה... הציפודים נשרפים, בוא, אני חייב ללכת! ג'ימי ג'ימי ציפודי! מתנת! עשירית השנייה לסיום, גור שלף עם הכדור, מחפש למי להגביע! בגביע את הכדור לרחבת היריבה, מקבל אותו שרפ, 20 מטרים בסל! עולה, זורק, הכדור בפנים! הכדור נכנס לפינה הרחוקה של הסל, לתנוק אביר, לא היה שום סיכוי לעצור אותו! אקסטאזה בעיכה, להערכה, ביד אליהו שבנוקיה! תחזיר את השידור לאולפן!